מפגש השורשים הוא הזדמנות ללכת קצת אחורה בזמן, להיזכר בדברים הטובים ואיך הכל התחיל. אז דבר ראשון כולנו בדום מתוח, אומרים כל הכבוד לצהל זה בטוח, כי מה שטרמפ אחד עושה, שום שדכן לא יביא למעשה. הבעיה הגדולה ישר עלתה, איך מביאים להורים תימניה, שג'חנון וקובאנה זה כל עולמה. אבל שום דבר לא עזר, כי שלום החליט וזה עסק מוגמר. אז כן, התחתנו וישר תקתקו עניינים. ארבעה ילדים ב4 שנים. עשיתי הכל לבד, אמא אומרת, ואבא יגיד, אני הלבשתי את כולם בשרשרת. וטוב שלא שאלתם אותו בני כמה ילדים, כי לפי התשובה הייתם חושבים שהם לא מתפתחים. אבל אין מה לומר, הוא טוב בלפנק, גלידה במוצש ובגדים בלי הפסק. ונסיעות לשבת, אבל רק ברמה, כי אם זה לא, אבא ישר עושה פרסה. אבל בואו נחזור נדבר על השניים, כי ההבדל ביניהם כמו ארץ ושמיים. מבחינתו, אורחים זה רצוי והרבה, ועוד יוסיף את הכל אני אקנה. תן לה את השקט עם סודוקו וקפה. סדרות בוויבה זה נורא, אבא יקטר, אבל על האח הגדול אי אפשר לוותר. ופרווה הרי זה פשוט לא אפשר, כי היה קו חלב ויש מפעל בשר. אין מה לומר, יש כאן דאגה, כי שלום תמיד אומר, העיקר שלא תישאר אלמנה, ואם מישהו דאג אם היא תדע לבשל, אז היא מכניסה את כולם לכיס הקטן, בלי להתבלבל. באותה נשימה חייבים להזכר, את המשפט זה טעים, אבל אל תכיני לי יותר. רק תגידו מה אתם רוצים, ישר תקבלו, והכל בשלווה, אל תלחצו, כי הכל בעצם קורה בזכותה, ובלעדיה הייתה פה פשוט מאומה. הכי חשוב זה אחדות במשפחה, וארוחות שבת התקיימו ואימא. ונכדים כבר הזכרנו, קייטנות ופינוקים, אין מה לומר, הם סבא וסבתא משקיעים. כל חנוכה לוקחים את הנכדים לצפון, כי לפנק זה כאן כל הרעיון. אתם שואלים כמה כאלה יש בלי עין הרע? 5 ילדים ו11 נכדים ועוד היד נטויה. שרון הבכורה עם פיני עוד מהתיכון, עם מנהלת חשבונות והוא איש מחשבים. עמית, עדי ונועה הם הילדים, ובקריית אונו הם גרים. יניב השני, והוא ההוכחה שהכל נשאר במשפחה, כי עדמית ורגב שני אחים, נשואים ליניב ולאתי בני דודים, וגם בעבודה הכל במשפחה. יניב אצל אבא במפעל בשר, עדמית בקלמנטינה אצל יריב האח הקטן. עם דניאל, נועה ושחר הקטנה גרים בראשון באושר ושמחה. ליאת השלישית לתומר נשואה, הוא מהנדס ואי מורה. לינוי ואורי, בת ובן נפלאים, גרים להם בנחת ליד ההורים. פזית ושי מכירים עוד מהילדות, הוא איש מחשבים והיא במשרד הבריאות. עם יובל הבת וגל וטל הבנים גרים בגבעת שמואל, שברו על השורשים.
ואחרון אחרון חביב, יריב, בן הזקונים, היהלום שבכתר, חרוץ ושאפתן בלי מעצורים, אצלו הכל אפשרי, אם רק רוצים. אז זוהי משפחתנו, תודה לאל, וכמו שאומרים היום, ולתפארת מדינת ישראל.